שלום, אני דורין אלן בל דותן בצפת. בעזרת השם, שיחה זו תפורסם אחרי ששבת יוצאת גם במערב הפרוע הגרוע. כאן הייתי מבקשת לדבר על שורש כל הבעיות במדינה אותן אנחנו רואים ואיתן. איתן אנחנו מתמודדים כמיטב יכולתנו. אינני מצטדדת עם אף צד. אני רואה כי גם הדתיים וגם החילונים וגם הימין וגם השמאל אשמים במה שקורה, וגם כל אלה מעלים נקודות ביקורת נוקבות ונכונות. אני מנסה לראות את המצב הכולל ולהגיע לשורש הבעיה. יש שלושה גופים במדינה בעלי אינטרסים כל אחד, עומדים בדרכנו, דרכנו זאת אומרת של עם ישראל, להגיע, לחזור בתשובה, תשובה אמיתית, לחזור אל המסורת של אבותינו הקדושים, להגיע אל ההבנה הנכונה של התורה, להקים חברה ברוח של מלכות דוד, היא ריבונות, לא מלכות מוטלת עלינו, וגם הפרשנות של הדורות הקדומים, ולבנות על זה ולתאם את הפרשנות שלהם לזמננו. שלושה גופים ההם הם הרבנות, מערכת המשפטים והממשלה. השם יתברך העמיד את שלושתם על מסלול של הרס הדדי מובטח. וזה היה יכול לקרות, אנחנו לא צריכים להיבהל מזה, אבל אנחנו צריכים לדעת ממה הם נובעים, למה אנחנו במצב בו אנחנו מוצאים את עצמנו. כל ממשל הוא החיווץ של הפנימיות שלנו. קרל יונג כתב, עד שתהפוך את הלא מודע למודע, הוא יכוון את חייכם ותקראו לו גורל. גורלנו הוא היותנו במדינת ישראל. אנחנו צריכים לדעת למה זה. הרבנות, ליאן היותתי הצודקת, הבעיה המרכזית. הכל מתחיל בבתי מדרש. אם אנחנו הוגים ומתכוונים נכונה, כשאנחנו לומדים תורה, אנחנו גורמים לגויים טובים להיוולד בעלי תכונות טובות, ואנחנו עושים שלום בעולם. זאת לא הדעה הפרטית שלי, זה מה שכתוב בתורה במפורש שבמפורש. אז
אם אין שלום במדינתנו, אנחנו יכולים להיות בטוחים כי הרבנים אינם לומדים תורת אמת. הרבנים מתעקשים לייבא לארץ הקודש את אותה העבודה זרה בגללה הם גורשו מן הארץ ואותה הם פיתחו עוד יותר בבבל. הם ישבו בבבל וזה כנגד כל העקרונות של אברהם אבינו ושרה אמנו. זה נגד הברית, אותה השם עשה עם אבותינו. ושם הם למדו עיוותי התורה ואסטרולוגיה שטותית בבלית. את זה הם רוצים לייבא למדינת ישראל, יותר גרוע לארץ ישראל. למה הדתיים החרדים צריכים לשוק את המדינה ולשדוד את המיסים כדי לבנות את מוסדותיהם ולערוך את טקסי עבודה זרה כאן? פשוט מאוד כי הקדוש ברוך הוא אינו מממן עבודה זרה. עצם מודה כי הם אינם יכולים לממן בנחת את אורח החיים שלהם, אומר כי אורח החיים שלהם אינו תורה, אינו, הם לא עושים את המצוות חד וחלק. אז השם לא מממן את זה, והם צריכים להתחכם ולהיות בריונים כאלה ולשוק את הכסף חד וחלק. אז לא יודעת מה דעתכם, אבל דעתי, אני לא לומדת מבריונים, משודדים, מיושקים, הם אינם המופתים שלי. מערכת המשפטים, מערכת המשפטים של מדינת ישראל, אלבון של מסורת שופטי ישראל. יש אפילו שופטים שלקחו את השמות של שופטים, מעמידים פנים כאילו הם שופטים, אבל לא מתנהגים לפי משפט וצדק. כן מכירים בפנים, יש חשובים יותר, חשובים פחות. מערכת המשפטים במדינת ישראל אינה הולמת את עם ישראל ואיננה עושה כבוד למסורת התפארת, היא הקדקוד בקטע של עם ישראל, זה דרך שופטינו הקדושי. ממשלת מדינת ישראל אינה הולכת בדרכי מלכי צדק של בית דוד. האמת היא, הופתעתי לטובה מנפתלי בנט. במשך השנה שהוא היה ראש הממשלה, ואני לא ציפיתי לזה, אני נורא דאגתי כשהוא קיבל את התפקיד, אבל הופתעתי לטובה וראיתי כי הוא אוהב את העם. למה זה חשוב? דוד ה-14 זה אוהב. ראש הממשלה האוהב את העם הולך בדרך בית דוד, חד וחלק. אז כדי להיות ראש הממשלה,
לא איזה רודן, אלא הנציג שלנו כלפי חוץ יותר מן המנהיג הפנימי, יהודי חייב לאהוב את העם בכל מאודו. ואני הרגשתי כי נפתלי בנט ומתן כהנה ממש ממש אוהבים את העם. אני גם מרגישה אותו דבר מבני גנץ. אמנם הוא לא בן אדם דתי, הוא הקריב את חייו לביטחוננו. האמת היא, אילו למדנו תורה נכונה, לא היה צורך לצבא, לביון, למוסד, לשבק וכל המערכות האלה. אבל במצב הנוכחי יש צורך, והוא הקריב את עצמנו למען העם במשך עשורים של חייו. אותו דבר עם השייך. אז הרגשתי שאותם האנשים באמת אוהבים אותנו. יחד עם זאת, ממשלת עם ישראל חייבת להיות ההתגלמות של בית דוד בכל דור ודור. וזאת אומרת כי המלאכות גם צריכות להיות המחליטות העליוניות. ושרה נתניהו איננה ברמה זאת. אז עלינו לחזור אל המסורת שלנו, ומפני שיש גופים נוקשים המונים זאת בכוח, השם מעמידים אותם זה מול זה, והם מפרקים זה את זה. זה מה שקורה. אנחנו איננו צריכים לפחד מהתפרקות המדינה. כל המדינות בעולם מתפרקות עכשיו. אנחנו עוברים תהליך אל ישויות ברמה יותר גבוהה. כמו שעברו ממלכות אירופה למיניהן לדמוקרטיה, עכשיו אנחנו צריכים לעבור מן הדמוקרטיה לריבונות. זה מה שקורה. ריבונות עצמית וריבונות כוללת של ריבונות של אנשים שהם בשליטה עצמית. איך אנחנו מגיעים לחברה, לממשלה כרצון השם? הנביא ישעיהו הקדוש שמלמד אותנו. השם אומר לו, שמעו עליי רודפי צדק, מבקשי הוויה, הביטו אל צור חוצבתם, ואל מקבת בו נוקרתם. הביטו על אברהם אביכם, ואל שרה תחוללכם, כי אחד קראתיו וארבעכהו וארבעהו. כדי להתאחד עם עצמנו ואז להיות מסוגלים להתאחד זה עם זה, קודם כל אנחנו צריכים להתאחד עם אברהם ושרה, כי הם אחד. כאשר אנחנו מאוחדים עם אברהם ושרה,
אז אנחנו יודעים עם מי להתאחד, כי מי שהם מקבלים, אנחנו מקבלים. זאת ההחלטה שלהם. אז אנחנו לא צריכים לומר, זה הרי השלי, זה לא הרי השלי, הם המחליטים. מי שמתקבל על דעתם של אברהם ושרה, מתקבל על דעתנו. ללא כל עיוור, ללא כל היסוס. כמו כן, מפני שאנחנו ראינו בשיחות קודמות, כי שרה, 505, זה ערך של הלכה למעשה. כשאנחנו מתאחדים איתם, אנחנו מקבלים את רוח הקודש מהם, ואז אנחנו במצב לדעת מהם הפירושים הנכונים על התורה, ומהי הלכה למעשה באמת. מה זאת רוח הקודש? רוח זה 214, זה דקדוק וגם פענוח. פענוח. הקודש 409 זה אבות. אז רוח הקודש היא פענוח אבות. כפי שהם פענחו את התורה, הדורות המוקדמים, זאת רוח הקודש. הפירושים שלהם היו נכונים וברצון השם, באופן מרבי. מהבסיס הזה, ואך ורק מהבסיס הזה, אנחנו יכולים להמשיך לפענח ולפרש את התורה, לדעת מה זאת הלכה למעשה ואיך לעשותה. אבל קודם כל אנחנו צריכים לחזור אל אוהל שרה. אוהל שרה 541, לאה שרה, ישראל. זאת ישראל. זה ברור כי אותם הרבנים הישבו בבבל לא היו ברוח הקודש של האבות. כל הברית הייתה לך לך, לך מן הלכלוך הזה. אז אותם הרבנים שחזרו לבבל מרצונם ישבו שם ופינטזו כל מיני דברים וחשבו שהם מפרשים את התורה, מפנחים סתומים. הם היו סתומים, סליחה, אבל זאת האמת. הם עשו קרקס, הם עשו צחוק מן הברית. זה שיא החוצפה לחזור לבבל ולשבת שם ולטעון כי אתה לא מתורה. ואת הרפש הזה הם מבקשים לייבא לארץ הקודש. שוב, הקודש זה אבות, ארץ אבות. הם לא יבואו לארץ האבות, שהיא הברית של האבות, עם מעל האין סוף שאנחנו לא יכולים אפילו לתאר. מה זאת? מה זה? הם לא יאבא את השטויות שלהם. ראשית כל, השם מעמידים אותם במצב של פירוק. אנחנו צריכים גם לפרוק את העבודה הזרה שלהם מקרבנו. מעצם ההפנמה שלנו של השטויות של הרבנים, הם ממשיכים להתקיים. אנחנו מחיים אותם. אז אם אנחנו רוצים לחיות בארץ ישראל כרצון השם,
כחזון הדורות הקדומים, הקדושים, אנחנו צריכים לבאר את הרוע בקרבנו, את העבודה הזרה של הרבנים, את החוצפה של השופטים העושים פלסה משופטי ישראל ומהממשלה שלא שמה על בית דוד בכלל. אלה דברים מאוד קשים לומר, אבל זאת האמת. זה קודם כל נובע מאיתנו. אנחנו גורמים לגופים ההם להתקלם. אז שוב, שימעו עליי רודפי צדיק, מבקשי הוויה, הביטו אל צור חוצבתם. אל מקבת בו נוקרתם. הביטו אל אברהם אביכם, ואל שרה תחוללכם, כי אחד קראתיו, וערבכהו, וערבהו, וכך השם גם יברך אותנו. תודה ששמעתם.